שלום, כאן אלכס, איש חדש. אז אני וטניה מטיילים, רציתי להראות שגם בטיול אפשר לא לוותר על הגאמג'ט, ואני כבר ממש רוצה לנסות. אנחנו נמצאים ביוון, חצי האי פיליון, בעיירה שנקראת בולוס, נכון? כן. זכרתי. אז בואו אני אראה לכם, אנחנו הולכים למקלחת. כן, אז הנה זה מקלחת טיפוסית במלון ממש נחמד, שאת השם שלו אני לא זוכר. אז ברז, בואו ננסה לפתוח, קצת הולך קשה, בדרך כלל עם מגבת, זה מסתדר. נפתח. הנה, הגומיה הישנה, זה חשוב להוציא, אנשים שוכחים. אז זה הגאמג'ט, זה הדגם הבסיסי. גאמג'ט. כן, נזכיר לכם שעולה סך הכל 109. לקחתי חדש, למרות שאפשר בהחלט לפרק את זה שבבית. אז יש את הגומייה הזאת. נעשה את זה מהר, מבליג את זה פנימה. הנה, שואלים אותי בשביל מה המפתח הזה. המפתח הזה, יש פה משושה וגם פה, ופשוט אפשר להדק. גומיה שכחתי, הנה, הגומיה שלנו. בואו נראה אם זה יתאים. נעשה רושם שכן. זה הולך חופשי, סימן שעדיין יש מרווחים, הגומיה לא נצמדה. עכשיו זה הולך קצת קשה יותר, אז זה יושב במקום. נורית. אני לא אחתוך אותה באורך, נשתמש בכל האורך. אני רואה שגם זה מהודק טוב, שלא יהיה נזילה, ופשוט, תקעתי את זה פנימה. זה יושב בפנים, ונחבר את הצד השני. מכניסים את הצינור. הנה. רואה את זה טוב? משחילים את זה קצת בלחץ. ועליו סוגרים את ההברגה כדי שהוא לא יברח. וואלה, ואנחנו מוכנים. כן, את הנתלה. אנחנו לא נתלה, אין טעם. זה השקית של המטעמים, במקרה שזה לא היה מתאים, אבל זה מתאים, זה באמת מתאים ל-98% מהברזים. שימו את זה פה, בואו נבדוק אם זה עובד. כן? מעבירים את זה. אז אפשר לעשות. שוב, אני סוגר חזרה. איך המים? מעדיף אותם קצת פושרים. יאללה. חיכיתי לזה כל היום. אתמול. אין כמו הגאמג'ט, אז אתם רואים שאפשר גם בטיול לקחת אתכם, או לקנות עוד דגם, כן, בסך הכל לא יקר, שיהיה לכם לטיולים. ולגברים שבינינו, הנה, אני כבר התגלחתי אמנם, אבל שימו לב לעוד שימוש מעולה של הגאמג'ט. כן, ננקה את הסכין גילוח.
כן, שימו לב. הכל יפה. רק בשביל זה שווה. טוב, שיהיה לכם יום טוב, אנחנו נמשיך לטייל, ועכשיו תורך, את בטח כבר מחכה, נכון תניה? יאללה, ביי ביי.